אני רוצה לשתף אתכם היום בסיפור שנחשפתי אליו במחנה בירקנאו במהלך מסע לפולין בימים האחרונים. סיפור שמאוד ריגש אותי, מאוד חיזק אותי, ואני מקווה שגם אתם תמצאו את התועלת בסיפור הזה. הנה אנחנו מתחילים. שלום לכולם ותודה שאתם איתי היום במקום שהוא ככל הנראה המקום הכי קשה שהיה אי פעם לעם היהודי, לעם ישראל. אושוויץ בירקנאו. מקום שאין סוף יהודים נהרגו ונרצחו ונשחטו. אין סוף רגשות, זעזוע, טירוף, חרדה אינסופית ששום אדם לא יוכל לתאר את זה. ודווקא מתוך המקום הזה אני רוצה לדבר איתכם על יכולת של אנשים למצוא רגעים של גבורה בתוכם. אנשים שפיתחו אמונה אינסופית, אינסופית ברגע שהופרדו ממשפחות שלהם, הופרדו מכל היקר להם, מכל רכושם. אנשים שבזמנים וברגעים הקריטיים ביותר של אדם על האדמות, בסיטואציה הכי מזעזעת והכי לא אנושית שיש בעולם, אנשים מצאו תעצומות נפש לעתים לחלוק עם אדם אחר פרוסת לחם, חתיכת לחם, לעבור מתחת לגדר בשביל להניח תפילין, בשביל לעזור למישהו, בשביל להחזיק מעמד במקום שאין להחזיק מעמד. אנחנו שמענו כאן סיפור על נשים שעבדו במסרפות עצמם ובאזור של המסרפות, שהצליחו להבריח גרגירים של חומר נפץ מתוך איזשהו מפעל חומר נפץ שהם עבדו פה בסביבת המחנה. גרגירים שמשקלם היה גרם או שתי גרם, הצליחו להחביא את האבקת שריפה הזאת, למרות שכל פעם בדקו אותם ובדקו על גופם לראות שהם לא הבריחו שום דבר. ואותם נשים הצליחו לצבור המון מהחומר הזה, עד כדי שבסוף הצליחו לעשות פעולת גבורה שלא נתפסת, לנסות לשרוף קרמטוריום כדי להאריך את התהליך של הריגת והתפטרות מהגופות של היהודים. ובאמת הצליחו חלקית בדבר הזה. זאת אומרת שאנשים האלה עם גרגירים שאספו במשך חודשים גרגיר של גרם ועוד גרם ועוד גרם, עד שהגיעו למסה קריטית שאיתה הצליחו לפוצץ פשוט את המצרפה מול עיניהם של הנאצים. אז כפי ששמענו, האנשים האמיצות האלה לימדו אותנו בשביל לעשות שינוי שהוא בעצם כמעט בלתי אפשרי. הרי לעצור את הנאצים לא היה שום אפשרות שהאנשים המסכנות במצב הזה יוכלו לעצור אותם. אבל הם ניסו לעשות כל מה שביכולתם. כל אחד מאיתנו יכול לקחת דבר מאוד מאוד קטן, אפילו דבר שהוא מיקרוסקופי, ועל ידי שינוי מיקרוסקופי להתחיל לשנות מהלך חיים. ייתכן שאנחנו לא נראה שום דבר במשך תקופה שלמה, אבל בוודאי בסוף מי שעושה כל יום איזשהו מאמץ קטן, איזשהו שינוי קטן קטן, בסוף מוצא את עצמו במקום אחר לגמרי בחיים, ובטוח יצליח להגיע להישגים עצומים.